013 Night Vision. Pidlings, בלי בלינגס, ואתה יודע, עושה סטינגס ואיספסטור, מול, מול בלופם, הליונס ומרינס, פשוט מפסידים. אם אתה זוכר, היה את התקופה הזאת שסטפארם פשוט רצח את כולם עם ה... זה היה לפני בליזרד קאפ, ב-2011, שסטפארם התחיל פשוט להשמיד כל שחקן עם, עם לינגס, עם 2-2 לינגס ואינפסטורים, ואחרי זה הוא עשה... הטרנזישן שלו לברודלורס או ל... או לאולטרז, אבל תמיד הוא, תמיד גם הוא השתמש רק בלי בנדינגס ובלי רוצ'ס, רק בעצם באינפסטורים ולינגים. ואז בבליזרד קאפ, שאנחנו מצוין בשלב הראשון, הוא הגיע לשלב השני ופגש ב-MMA, ו-MMA מה שהוא עשה זה פשוט עשה בלו פליים אליאנס ומרינס ושחט את זה. שחט את זה, הוא לא עבר את המיד גיים, כן. מה שמעניין זה, שראינו את PwGozal עושה את זה במשחק הראשון, נגד חברו לקבוצה שדומור. שדומור, יכול להיות שיש איזשהו סוג של טרנד עכשיו, ששחקני טרן משחקים מאוד גרידי נגד זרג, הולכים על הוואן רקס אקספנד הזה ומרגישים בטוחים עם זה. ובעצם שדומור מכיר את זה שגוזל מאוד אגרסיב בתחילת המשחק, לעומת וורספיר שלא רגיל למשחק הזה משחקני זרג. וזה תפס אותו unprepared לעומת שדומור, שכן היה מאוד מוכן לזה במשחק מול גוזל. אני לא חושב שהוא היה כל כך מוכן לזה, אני חייב לא להסכים איתך בדבר הזה. כן, כי הוא הפסיד את כל ה... בשתי המשחקים שלו, שדומור, הפסיד את ללינגים האלה, כל כך הרבה צבא. אם המשחק השני שלו היה לו בכלל זה נגה טאוור והיה לו בונקר... לא, אני מדבר על הלינגים על ההתחלה, ממש על ההתחלה. על הספידינגס על ההתחלתיים, שהיה לו שם בונקר במיקום טוב, הוא הצליח להדוף את זה. אומר לו תודה שנתן לו להיכנס לבסיס עם הדרון, ראה הכל מנגד, הדג' פרסט לגוזל ופול בדרך. והוא הולך לשחק נראה לי גסט לספר עם הקווין סטייל. עכשיו הקווין סטייל הזה הוא די טוב נגד הליון, כי בעצם קווינים, אתה יודע, הם בעצם הידרליסקים עם אפשרות של נגש הרבה אחד השני. אני הייתי קורא להם טמפסט קווינס עכשיו עם הטווח החדש שיש להם, שום דבר כבר כמעט לא יכול לעשות להם קייטינג בתחילת המשחק, הם פשוט מאוד הפכו להיות קו ההגנה המושלם לשחקני זרג נגד הליונס. אתה גם מוציאים הרבה מהם, גם יש לך טרנספיוזים ללייט גיים, גם הקריפ ספרד שלך מעולה, אתה גם מוגן נגד אוויר נגיד מאיזשהו סוג של בנשי פליי, ונראה אם זה מה שגוזל הולך לעשות את המשחק. שני הקווינים הראשונות כמובן יצאו כרגע, ונראה מה הולך לעשות פה. מצב הסופלי 27-21, בונקר במיקום מעניין. בדרך כלל שחקני טרן יעדיפו לשים את הבונקר במיקום יותר אחורי שלו טווח גם לרמפה וגם למינרלס. הוא בעצם חייב לצור את הקווינים, אבל רואי, כי זה או קווינים או ספידליק זה הגן על עצמך, או שאתה חוסם את ה... עם איבוז ושם, לא יודע, שתי ספיינקו, אתה חייב להגן על עצמך בהתחלה מההליון של הטרן, אז או קווינים או ספידליק. כן, זה בדיוק מה שאני אומר. או מוצ'ים, אתה יודע. כן, אני חושב שפשוט מלכות זה הבחירה היותר טובה, יש יותר יתרונות במלכות מאשר מספילינגס. כן, ואתה יכול להתרכז על הוציא כל כך הרבה טורנים. ובעצם המפה הזאת היא די קטנה, אז גם אתה יכול ככה לעשות קריפ ספרד עד לאמצע. זה יכול להיות מאוד יפה. הבעיה של הזר כאן זה ברגע שמגיע הרביעי. איפה אתה שם את הרביעי שלך? כל מקום נורא פגיע, אם זה לדרופ, כי הכל זה נורא, מפה נורא קצת לדרופים, אם זה לשמאל לטקס של, אתה יודע, של סטים, שאתה פשוט מריץ אותם, בניגוד לטרן שיש לו את ה... אתה יודע, את הפלנטרי פרוטס, ווורספיר עושה אליונס, ולדעתי הוא גם ילך על בנשי, כי הוא עושה את הסטאפ. כן. כן, אתה צודק. פתיחה, אני חושב היום זה פחות או יותר, פחות מהשחקני טרן שאני רואה, הרבה מאוד שחקני טרן משחקים ככה. הייתי רוצה להגיד שזה הסטנדרט, לפחות במה שאני רואה ב-TVZ כרגע. מאוד מאוד סטנדרטי להוציא הליונים מהירים, אחרי זה לעשות איזה פלו-אפ עם בנשי, שזה בדיוק מה שנראה פה. בינתיים אין עוד מלכות נוספות לגוזל, וגם אין לנו איבו צ'יימבר פה. לא, יש מלכות, סליחה. פספסתי אותם, המלכות האלה עסוקות כאן בקריפ ספרד. שני הליונים לא יעשו הרבה נגד שני מלכות, הוא יצטרך לטיפה יותר, לחכות לטיפה יותר הליונים. יש לנו כבר קלוק בדרך ובנשי ראשונה כאן. אני חושב ש... גוזל היה צריך, אתה יודע, להכניס איזה אוברלוד בטיימינג שאמור להיות
שאמור להיות בלשי, שאמור להיות צטק, שזה בערך עכשיו קרסה קרפי של אוברלוד, זה בהחלט שווה את זה, כי אם הוא לא שם איפות שם, הוא לא יהיה מוכן לזה, וואו, כי תראה, הקלוק הזה יכול לעשות כל כך הרבה דמג' כל כך הדמג' רק בגלל חוסר סקאוט, והוא יודע ששאין לו לים עכשיו, אז בכלל כאילו הוא עדיף לשים איבו ככה ליתר ביטחון, ויש לו הרבה כסף, אז אני לא רואה סיבה שלו, והוא לא עושה את זה, וזה יכול לעלות לו, אלא עוד לא במשחק בעצם, כי הוא יפסיד כל כך הרבה דרונים. יפסיד הרבה, יפסיד פה הרבה מאוד אם לא יעשה את זה. קריפטיומור נוסף חוסל פה, ההליונים כאן הם פחות עושים סוג של קונטיין לשחקן זרג, אבל הם אפילו לא בדקו אם יש פה בסיס שלישי שבינתיים מונח כאן. 14 רואוצ'ים. 14 רואוצ'ים, זה כמות. הליונס בנטשורל. חסימה טובה פה עם המלכה, לא ייתן להליונים לעבור כאן. ברגע שהרוצ'יז האלה ייצאו, גוזל יהיה פה מאוד מאוד מוגן. יש פה בנצ'י אחת שתתחיל לעשות נזק לבסיס השלישי. קווין אחת פה בסכנת השמדה צריכה לחזור לקריפ שלה. הקווין הזאת כנראה טיפול. איפה הרוצ'יז? הנה הרוצ'יז, בגים ביחד עם ספידלינגס. העליונים האלה כנראה ימותו. הם נכנסים פה לצ'וק שממנו לא יוכלו לצאת. הקלוק מגיע עכשיו, אבל מה? האיבו צ'יימבר רק בחצי הדרך. קאנצל על הבסיס השלישי, והמלכה הנוספת הזאת טיפול, והבנשי הזאת עשתה הרבה מאוד נזק כאן. הבנשי אבל לא עושה את העבודה שלה. הבנשי הזאת הייתה אמורה ללכת ישר על המינרל ליין. זה דבר ראשון שהיא אמורה להגיע אליו. הוא מחסל את דרונים בשניות. ובעצם וורספיר נותן לגוזל את כל זה שבעולם, משחק הזה יכול להיות גמור, ועכשיו הוא כבר מצר ספור קרולרס. רק עכשיו הוא מזיז את הבנשי הזה שם, וזה too little too late, ועכשיו הוא בעצם גם זוקף, והאם יש לו בכלל צבא כדי להגן לזה? זאת שאלה טובה, ספור עומד לצאת, אנחנו צריכים לראות קלוק קלה, בנצ'י השנייה שכרגע בכלל לא בקלוק, המלכה הזאת טיפול, שזה מאוד מאוד משמעותי לגוזל, יצטרך עכשיו לייצר מלכה נוספת, ימצא פה איזשהו סוג של סוויט ספוט מחוץ לטווח של הספור קולר, אבל שים לב כמה יחידות עושות את דרכת עכשיו לבסיס של וורספיר. והוא צריך ליצור בייגים, יש לו ביילינג נסט, ובמקום זה הוא יצר את ה-1-1, טעות לדעתי מגוזל, צריך ליצור ביילינגים, גם ביילינגים היה פשוט מפסיד את הבוקר בשנייה, למרות הכל לדעתי הוא יוכל, כאילו, אתה יודע, לשבור את זה. בלשי בדרך שתעזור לוורספיר, השאלה, מה יהיה המחיר עליו? לדעתי המחיר יהיה כבד מדי. וורספיר, איך אתה עושה את המשחק הזה, זה כל כך גלות. הרוד שזה היה לדבר, כן, עושים הרבה מאוד דמג' כאן, האיבו צ'יימבר חוקר פלאס אחד, שני האיבו צ'יימבר חוקרים פה, אני יכול שתפוס את זה לפני עוד כמה ספור קולרים במיין, אבל שים לב לכמה דמג' גוזל עושה פה, מצב הסופליי פי שתיים, יותר מפי שתיים לגוזל כרגע, והבנצ'י זה אלה, למרות שהם עושות פה הרבה מאוד נזק, יצאו כאן, לא מספיק נזק הם עשו, 3 ו-6 הריגות על כל אחת מהם, ג'י ג'י, מהיר.